ומי שעושה את זה יום יום הוא יראה נפלאות. נפלאות, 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 נפלאות. רואה אור, רואה אור, רואה אור, רואה אור, רואה אור, רואה אור, רואה אור. אז אור זה כיף. התבודדות, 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 התבודדות. כמה שיש לך כוח במחשבה ושאתה יכול למשוך מה שאתה רוצה. אתה רוצה להיות משיח, אתה יכול להיות משיח. כך כותב רבי נתן. רק שתהיה עקשן עד הסוף. אז עכשיו אתה תראה בדרך הוכחות שאתה לא משיח. אנשים יביאו לך הוכחות ברורות ומפורשות שאתה לא משיח, אבל אתה מכחיש אותם. לא אכפת לי, אני לא מסתכל על שום הוכחות, תמשיך, תמשיך. אולי בסוף תזכה להיות משיח של עצמך. זה העיקר. הרבה יותר חזק מהכל. גאולה פרטית, עיקר הגאולה, גאולה פרטית. בן אדם מאמין שהוא משיח של עצמו, משיח קטן, בינתיים. הוא יכול לזכות, לחולל גאולה שלמה על עצמו, לצאת מהרע, להיכנס לטוב. זה הכוח של העקשנות. מה יכול לבלבל את הבן אדם? הכישלון. הכישלון מכניס בו קודם כל ספקות. לאחר הספקות זה הופך להיות ודאי שאני כוח ואני לא בנוי לזה וזה לא בשבילי והוא מתייאש. הייאוש זה רגש, והרגש הזה מבלבל את המחשבה. אבל אם הבן אדם יודע לא להתייאש בשום פנים ואופן וממשיך בכיוון הזה, בטוח שהוא יצליח. בטוח שהוא יצליח. הכוח של העקשנות. דיבורים קדושים זה תורה ותפילה. הדיבורים שבנויים על מנת לעזור לך, להביא לך איזה פסוק פעם אחת, שדרך הפסוק הזה תוכל להיכנס. יש לו כוח להתגבר בבחירתו לדבר דיבורים קדושים שהם בחינת שלמות לשון הקודש. זה בחינה, הוא כבר תופס בחינה אם הוא מתעקש בכל זאת, אפילו אם יש שגיאות ופגמים. ואם ירבה בדיבורים קדושים של תורה ותפילה והתבודדות, התבודדות זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא שיחה אישית וספונטנית שהוא יוצר אותה עכשיו, זה לא תפילה של סידור תפילה. סוף כל סוף יתקבצו ויעזרו לו בעלמא דין ובעלמא דעתי, בעולם הזה ובעולם הבא. וכל הדיבורים שהוא דיבר הפכו למלאכים. לא רק דיבורים, אפילו מי שלא יכול לדבר, רק שהוא פונה במחשבה כלפי מעלה, הוא לא יכול לפתוח את הפה, כל כך הוא תקוע, כל כך הוא
משותק. כתוב שיש מלאכי אהבה ומלאכי יראה שעולים למעלה. הרגש, רק שפונה, הפנייה לקדוש ברוך הוא אפילו בלי דיבור, זה כבר יוצר מלאך. מה זה מלאך? מה זה מלאך? מלאך זה אור אינסוף, שקיים בפוטנציאל, בכוח קיים כבר, אבל עד שהבן אדם בא ומוליד אותו, הוא לא חי. הוא נשאר בכוח באור אינסוף. באור אינסוף יש את כל האפשרויות, אבל האפשרות הזאת החיובית נבראת על ידי רצון האדם שמתעקש בכל זאת אפילו רק לרצות בלב. על ידי זה מלאכי אהבה עולים למעלה, פותחים לו שערים, מביאים לו שפע, מושך לעצמו את השפע. רבנו ורבי נתן ראו מראש מה יהיה עם עם ישראל. רואים שהם דיברו אלינו, זה פונה אלינו ממש. זה לא ספרות של אוקראינה לפני 200 שנה, במוזיאון, בהיסטוריה, בגלותית, זה לא, ממש לא, זה עכשווי היום, כאילו רבי נתן מדבר עכשיו ממש.